רק תראה, רק נחדד, אני לא אומר שאי אפשר מבחינת צבאית לעשות את זה, אבל יש מערכת שיקולים שאומרת שזה לא משתלם. זה לא פוליטי. אבל אם עכשיו מעזה עוצמת האיום... לא, גם, אבל לא רק. אם עוצמת האיום מעזה תעלה בדרגה כזאת שהנזק יעלה על התועלת, אז נעשה את זה, זה לא אומר שאי אפשר בשום שלב. זה לא פוליטיקה קוראת להגיד את זה, אבל בואו נגיד את האמת, אנחנו מוקפים מוסלמים ואיסלאם. וואלה, בואי נגיד את זה, וצריך להתמודד עם העובדה הזו. עכשיו, אני מנסה... היחיד שצריך להתמודד פה עם הפוליטיקה ביקורת זה אתה. בוא, אתה כבר... אנחנו מתווכחים פעם או פעמיים ותאנו פה התווכחנו. לא, אני לא חושב שאנשים פה, אנשים פה מבינים את זה. כן, אבל זה בדיוק על הגב. זה בדיוק על הגב. אגב, אילה, אני רק רוצה להגיד לך משהו. אתה מקודם אמרת על הפתרון שלך, שאתה רוצה חומה, אתה רוצה לרוב. לא אמרתי חומה, תקשיב לגב. כל הזמן מדברים, שנייה, אנחנו כל הזמן מדברים בעצם על הרוב בין הים לנהר. עכשיו, מה הפתרון הגאוני? הגאוני, יש כמה פתרונות גאוניים שבשמאל, כאילו, אחרי מה שעשו את אוסלו בהתנתקות, יש עוד כמה פתרונות גאוניים שעוד לא חשבנו עליהם. אחד, את ההתנחלויות בכל מקרה צריך לפנות, חוץ מהגושים, ונעשה בשלב ראשון כמו, כאילו, הצהל יישאר בשטח כדי לשמור על הביטחון. את זה לא ניסינו בלבנון. הם קיבלו את זה הרי. זה גאונות, הרי הם לא ניסינו את השטות הזאת בלבנון. זה גאונות אחת, שנייה. הדבר השני, אני רוצה חומה, לא מעניין אותי. שהם יחזירו את כל הפליטים 5 מיליון ליהודה ושומרון, כלומר בין הנהר לים כל הדמוגרפיה תשתנה, יהיו פה עוד איזה כמה מיליונים ביהודה ושומרון, אבל אנחנו, בזכות הצבא על הכנסת, אנחנו נהיה רגועים, אנחנו נגיד, אנחנו לא כובשים, אנחנו נאורים. כן, כי הרי 5 מיליון לא משכנע, זה לא מספיק משכנע, הכל לא מספיק טוב. בסדר, אז אמרת שיחזירו 5 מיליון פליטים. אמרת שיחזרו 5 מיליון פליטים ליהודה ושומרון, אני אומר שזה פייק, זה לא יקרה, אין חיה כזאת, אבל עזוב, הפליטים הם מחוץ למשחק היחיד. בוא לא נדבר עכשיו על כל הפתרונות של השלום. כי אין שלום, הפליטים מחוץ למשחק, זה במשחק, זה בהסכם שלום שלך, הפלסטינים ביטרו על הנושא של הפליטים, אני מבין. אני ביטרתי, הם לא יראו פה מילימטר לדעת. כמה אתה יכול להגיד, להמשיך להגיד, הפלסטינים אומרים, אתה יודע, כמה אפשר? אתה יכול להקשיב עד מחר? אבל זה בדיוק העניין. אבל אתה מדינה שלא מקשיב. אתה לא מקשיב למה שהוא אומר. אני עוד איך מקשיב להם. כשערפאת אומר ג'יהאד, אז כאילו, אז לא מקשיב למה שהוא אומר. אני אגיד לך משהו. ערפאת מת, ואני מקשיב לזה שמדברים על מדינה אחת. זה יותר מטריד אותי ממה שערפאת אמר לפני 14 שנה. ותפסיקו להגיד עוד פעם ערפאת. ולהמשיך להציף את הדבר הזה, ולהגיד שהשמאל רוצה שלום, ולפנות התנחלויות, ולתת למדינה. אז אני אומר לך שבוויכוח הזה בינינו, עזוב שמאלנו, בוויכוח הזה יש הרבה חילוקי דעות. ואני כן חושב, ואני מתעקש על זה, אני לא יודע מה הדרך. אני לא בטוח שאני יודע מה הפתרון. מה הרבה שלי משהו? אני יודע, לא, אמרתי את זה מההתחלה, ואני מחדד את זה כדי שלא תציף את הפייקים עוד פעם. אני לא יודע, הפייקים שרוצים מדינה וכל השמאל רוצה מדינה, אני אומר לך, יש הרבה יותר אנשים קרובים יותר לתפיסה שלך, מאשר מה שהייתה תפיסה לפני 20 שנה של השמאל. חד משמעית. זו התפקחות, כי השמאל טעה לאורך כל הדרך, אז אנשים התפקחו. בוא, עברו כמה שנים, אתה יודע, הייתה תקווה אוסלו למשל, שאני מסתכל בפרספקטיבה היסטורית על אוסלו, באותם ימים זה היה ניסיון אמיץ. ניסיון להגיע סוף סוף, ואל תגידו לי, אל תגידו לי שזה לא עוצים ולא כל מיני דבר הזה, שאולי יום אחד יהיה פה שלום. אמיץ. מה יקרה? אם אנחנו יכולים להגיד, הגענו לשלום עם מצרים, את השלום עם מצרים אתה אוהב? או שאתה אומר, איתנו על סיני. תקשיב, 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 אני רוצה להסביר לך משהו. כמו שעם צ'אד, עם ערב הסעודית, או עם בחריין, יש הבדל, מצרים זה מדינה עם היסטוריה של 5,000 שנה. עם גבולות, גבולות פחות או יותר, אותם גבולות. אתה אוהב את המילה שלום? כל הכבוד. אתה אוהב את המילה שלום? אני אוהב את הקונספט של שלום, של שני עמים חיים זה לצד זה. לא צריך אותה! אני רוצה לשלוט. תגיד, לא? קח אותה מלך הביתה, זה באמת.